24 שעות וחצי. בנפשנו, סדרת כתבות של הילה אלרועי, השבוע במהדורה המרכזית, בערוץ 10. אבא ואימא שהיו חזקים בתפקידים כל החיים, מתחילים פתאום לשכוח, להתבלבל, להתאגר. על התמודדות עם הורי דמנטי נדבר עם רחל אלפרט, שהיא אחות אחראית ומנהלת מרכז יום פסיכוגריאטרי במרכז הרפואי תל אביב. שלום לך. שלום וברכה. כשאנחנו אומרים דמנציה או אדם דמנטי, למה הכוונה? הכוונה היא לאדם שסובל מבלבול, שכחה, חוסר התמצאות, שיפוט לקוי. הדמנציה יכולה להיגרם מגורמים רבים, בעיקר מחלת האלצהיימר, היא השכיחה ביותר. יכולים להיות גורמים נוספים, כמו אוטמים במוח, לפעמים זה אוטמים ואלצהיימר ביחד, שזה שני גורמים, לפעמים זה התקדמות של מחלה כמו פרקינסון. דיכאון יכול לפעמים גורם לזה, כן. הוא לפעמים גורם ראשוני ואחר כך מתפתחת דמנציה. נגיד שאמא מתחילה לשכוח, אמא, לא אמא של ילד בן 12, אבל אמא מתחילה לשכוח. מתי אפשר לדעת עד כמה זה נורמלי? כי שכחה זה דבר נורמלי שבא עם הגיל, ועד כמה זה מחלת אלצהיימר או דמנציה? אז ההרצאה מסוימת ששמעתי, אני כבר לא זוכרת ממי, אבל בעמותת אלצהיימר, אם האמא שואלת שוב ושוב מה קורה הערב, לפעמים אנשים באים אלינו לבחון ומספרים שבמשך 30-40 פעם אמא צלצלה ולא זכרה שבאותו ערב יש את הבר מצווה לנכד. כן. יש תודה. תמיד איזה נקודת משבר, או יצאה החוצה ולא ידע איך לחזור. כן. למרות שזה רחוב שהכיר כל חייה. כל חייה היא גרה ולא בסביבת הבית. בסביבת כן. הבית. אלה נקודות משבר שבדרך כלל מביאות את המשפחה להרגיש שמשהו באמת לא בסדר. כל הזמן ראים שיש ירידה בזיכרון, אבל אמרנו טוב, היא לא צעירה. קורה. כן, ירידה בזיכרון יש זה לכולנו. אבל אם יש כזו נקודת משבר, כזה אירוע חריג, זה מה שמביא את המשפחה לאבחון ולהכרה שיש פה בעיה רצינית. איך תהליך כזה משפיע על כל המשפחה? אנחנו תמיד אומרים שהמחלת האלצהיימר, הדמנציה, היא מחלה של כל המשפחה. זה משפיע האימא או האבא שהיו חזקים ולפעמים היו בתפקידים מאוד מאוד בכירים. פתאום הם כבר לא מה שהם היו. הם צריכים, אנחנו הופכים להיות ההורים של ההורים שלנו. כן. אנחנו צריכים ללוות אותם לכל מקום, להשגיח עליהם כל הזמן. נדמה להם בשלבים מסוימים שהם מסוגלים, הנה אני גר ממש פה ממול והוא לא גר ממול והוא ילך לאיבוד. הם מתעקשים לפעמים מתעקשים ללכת מאוד, לעבודה. מתעקשים ללכת לעבודה, היו לי סיפורים של 2 בלילה, מתלבש, הוא רוצה ללכת למשרד, עורך דין. והאישה, שהיא גם לא צעירה, קרובה ל-90, צורת אותו. זה לא פשוט, כן. זה בעיה קשה מאוד. חלק מהבעיה היא באמת החוסר המודעות. של החול עצמו, למחלה, כן. ולפעמים תקשויות ו... עצמנויות ואי שקט שדורשים טיפול רפואי, טיפול תרופתי, ייעוץ רב מקצועי. עד כמה זה מסוכן מבחינה פטירתית? זה מאוד מסוכן. הסכנה הכי גדולה היא הליכה לאיבוד. סכנה אחרת היא במידה והאדם עדיין לבד בבית ואין מי שמשגיח עליו, ובעיקר נשים, הדלקה של גז. כבר היו לי מקרים שלקחו קומקום חשמלי והעמידו על הגז. כדי לחמם מים. הכל התפוצץ. הגיוני מאוד, אבל... אז באמת, איזה שינויים בטיחותיים כדאי לעשות בבית? כדאי לנתק את הגז, במידה והאדם הוא כשיוצא מהבית. אם האדם הוא לבד, כדאי שהאדם לא יהיה לבד. זהו, זה הדבר הראשון. א', ב', זה להכניס מטפל הביתה. זה שינוי מאוד גדול, שדורש המון הסתגלות של המשפחה שגרה בבית. אם האדם גר לבד, זה קצת יותר קל. אם יש בן זוג, זה מאוד קשה. הבעיה היא שהמדינה שלנו, לצערנו, למרות שהעלות ברובה על החולה, לא מאשרת להביא עזרה.
וזו בעיה, לא מאשרת להביא מטפל, ואנשים כאלה, אם הם לא נמצאים עם מישהו שישגיח עליהם... זה פשוט סכנת חיים. הם יוצאים מהבית בלי לדעת לחזור, הם יוצאים מהבית והולכים ישר, הם יכולים, כן. כל מיני אירועים יכולים לקרות. אירועים אחרים שנתקלתי בהם בקבוצות תמיכה, למשל, השירותים ברוב הערים הגדולות, הבתים הם קטנים, הדירות קטנות, השירותים, הדלת נפתחת כלפי פנימה. כן. החולה נופל, והוא בעצם חוסם בגופו את הדלת. ואז אפשר להיכנס. ואז אפשר להיכנס ולהציל אותו. והוא גם לא מבין הוראות, כי הוא חולה אלצהיימר. אז הוא לא מבין את ההוראה, תיישב, תתרחק, תסובב את המנעול. כן. ההצעה שלנו הרבה פעמים היא להפוך את הדלת לדלת הזזה, במידה ואין מקום בפרוסדור לדלת נפתחת כלפי חוץ. כן. להוציא את המפתח מהדלת שירותים. זה הכל דברים שהאדם שגר עם החולה צריך להסתגל אליהם גם. אבל צריך ללמד אותו. יש איזה מקום שאפשר לקבל הנחיות למשפחה שיש חולה שמתחיל... אז זה תהליך שבדרך כלל זה תהליך פרוגרסיבי. נכון. זה לא שפתאום קם אדם בבוקר והוא דמנטי. נכון. כן? כי אם קם אדם בבוקר והוא מבולבל והוא דמנטי, אז הסיבה אחרת... אז זה הסיבה היא אורך עשר נטרן או כאלה, אתה יודע. ואז צריך להתייחס לזה אחרת. אחרת. זה תהליך פרוגרסיבי. המשפחה בדרך כלל נמצאת במעקב, במרפאה פסיכוגריאטרית, עם צוות רב מקצועי, עם ייעוץ גריאטרי, פסיכיאטרי, עובדים סוציאליים, אחיות. יש עניין של המודעות, כי השלב להגיע למרפאה פסיכוגריאטרית היא משבר גם למשפחה וגם לחולה. היום יש יותר מודעות. עקב כלי התקשורת, האינטרנט, יום הזקן הבינלאומי שמעלה מודעות גם לנושא יום האלצהיימר הבינלאומי. יש יותר מודעות, אנשים מגיעים אלינו למרפאה, בשלים יותר מוקדמים ממה שהיו מגיעים בעבר. יש מודעות יתר. עדיין, אפילו היום, נפגשתי בבת של חולה שהוא במצב די מתקדם, והיא עדיין לא יודעת איך להפעיל את חוק סיעוד של ביטוח לאומי. אז איך באמת מפעילים את חוק סיעוד של ביטוח לאומי? אני הסברתי לה, היא צריכה למלא תפסים, יש באינטרנט, הורדתי לה אותם, להביא את כל המסמכים הרפואיים, ופשוט להגיש לביטוח לאומי, כדאי להיעזר גם בחברת סיעוד כלשהי, שהיא גם אחר כך תהיה כתובת להבאת מטפל. כן. ובמידה... כמה זמן לוקח להביא מטפל זר לארץ? זה היה אחת השאלות שהיא שאלה אותי. עכשיו זה תלוי. לפעמים יש מזל ויש מטפל זר בארץ שהקשיש שבו הוא טיפל או נכנס לבית אבות או נפטר עלינו וזה והוא כבר מנוסה בנושא ואפשר, הוא עדיין לא יותר משבע שנים נדמה לי זה המקסימום ואפשר להעביר אותו ואם לא, אז מביאים מטפל זה לוקח בערך חודש לדעתי כן תלוי בחברת סיעוד איזה עוד כלים אתם יכולים לתת ל... למשפחות של חולים דמנטיים. כלים נוספים שאפשר לתת להם זה כמובן קבוצות תמיכה. מאוד מאוד מומלץ לבני המשפחה להשתתף בקבוצות תמיכה. איך נעשה את קבוצה תמיכה? יש קבוצות תמיכה גם במרכזי יום, גם במרפאות. עמותת עמדה, עמותת אלצהיימר, מחלות דומות, מקיימת את הקבוצות פעם בחודש, גם במרכז שלנו וגם במרכזים אחרים. בכל רחבי הארץ. כן. היום באינטרנט אפשר בהחלט למצוא. יש גם אפילו לעמותת עמדה צ'אט, חדר צ'אט באינטרנט, שאתה יכול לשאול שאלות ולקבל תשובות אם אתה לא מסוגל להגיע. כדאי לקחת את כל העזרה המרבית הביתה. ולהוציא את הקשיש כמובן למרכז יום. זה מאוד נותן לקשיש ומקל על המשפחה. הבעיה יש הבדל בין מרכז יום, כשנגשים למרכז יום לחולים... לא, לתשושי נפש. לתשושי נפש. תשושי נפש. הדלת נעולה, שכל הפעילויות מכוונות לעידוד הזיכרון, לפעילויות מרגיעות, שמדברות לנושאים שהקשיש היה רגיל אליהם כשהוא היה בריא. אדם שאוהב מוזיקה, מוזיקה מדברת להמון אנשים, בכלל המוזיקה נשארת הרבה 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 זמן אחרי שהשפה. כן. השפה הלכה וההבנה הלכה, מוזיקה נשארת. כן, אבל את יודעת, אחת הבעיות היא שאנחנו אוכלוסייה מאוד לא הומוגנית, והמוזיקה שאני אוהב היא לא המוזיקה שאת אוהבת, והמוזיקה שאת אוהבת, כלומר,
בקבוצה כזאת יכולים להיות אנשים שאחד היה שופט ואחד היה רופא, נכון. ואחד היה עורך דין ואחד היה מוכר בשוק ואחד היה מורה. כלומר, האוכלוסיות זה לא אותה אוכלוסייה. וזאת אחת הבעיות, לנסות למצוא את המכנה המשותף שיתאים לכולם. תראה, המוזיקה הישראלית מדברת לכולם. חלק מהאנשים המוזיקה הקלאסית מדברת אליהם. לכן במרכזי יום בדרך כלל יש קבוצות שונות. אפשר לתאם. ואפשר לתאם, באותה שעה של פעילות יש אצלנו למשל 4 קבוצות שונות. אוקיי. אפשר להתאים. עכשיו, יש אצלכם במרכז הפעילות גם רופא שאם דרך לתת תרופה ולתת מרשם, שלא יצטרכו להביא בכוונה במיוחד את החולה. אצלנו במרכז הרפואי תל אביב יצרו פרויקט ייחודי לפני 30 שנה כמעט, שבו יש מרפאה פסיכוגריאטרית צמודה למרכז היום. כן. וזה מאוד עוזר באיזון ובהכוונה של המשפחה. מאוד. ואפשר להגיע לשם כל תושבי תל אביב? למרכז היום תושבי תל אביב. למרפאה היא על אזורית, אפשר גם מאילת להגיע. תודה רבה לרחל אלפר, תודה לכם הצופים בבית. סיימנו להיום. חפשו אותנו גם בנענה 10, ועד אז רק בריאות שתהיה לנו, ושלא נצטרך את מרכזי היום, ושלא נסבול מאלצהיימר. אמן. להתראות. ניחוח הדרים הוא הדבר הכי משקר בנוף הישראלי.